היי אהובות שלי, העליתי את העבודה הזאת והרבה ממכן שאלתם אותי איך עשיתי אותה. אז הלקוחה הגיעה למילוי, עשיתי לה את התבילה. תמיד אני עושה תבילה, אתן יודעות את זה שאני עובדת בשיטה משולבת. והדבר הבא שאני עושה, אני שמה אבקת אקריל שיש לה גוון ניודי מאוד יפה, ומעליו אני שמה את הזכוכיות. זה גדול מדי, אני אמצא קטנים. עכשיו כמובן שאת הכל אני סוגרת עם אבקת אקריל ורוד בייבי, לא חייבים שקוף. הרבה בנות שואלות אותי, רחלי אני צריכה שקוף לכל האקווריום? לא, לא צריך שקוף, אפשר גם ורוד בייבי, כי הפיגמנט שם כל כך חלש, אז זה לא יעשה שום דבר ולא יסתיר את כל מה שאני עושה. עכשיו אחרי שאני אשים את האקריל, המראה פשוט מדהים. אז אני ממשיכה, אני לוקחת ממש קצת, אני ממש מדמיינת שאני מורחת ללק בקטיקולה, והוא צריך להיות מאוד מסודר. אני עובדת יחסית פה מהר כדי שאבקת אקריל, כמו שאתן יודעות, לא תתייבש. תראו איזה גוון משגע, פשוט גוון משגע. איך קוראים למשפחה המפורסמת? קרדשיאן. הן הולכות בסגנון הזה. תסתכלו איזה מראה יפה, והצבע הזה, הגוון הזה, מתאים לכל סוג של אור. הוא חום ניודי כזה, וברור כשאני אשים את הטופ קריסטל אז הברק שלו יהיה מדהים. אני שמה ממש מעט כמו שאתן רואות, מכיוון שאני לא רוצה לאבות את הציפורניים. יש לי לשים לאחר מכן גם אבקת אקריל בגוון ורוד בייבי, אבקת אקריל של בנייה. אז אני באמת לוקחת ממש מעט, תסתכלו, ממש מעט כדור קטנטן. קודם כל את הקטיקולה, קודם כל את אזור הסכנה, ככה אני קוראת לזה, אתן יודעות, מסדרת אותו, אתן רואות בעזרת הרטיבות, אז אני מסדרת אותו כאילו מרחתי לק בצורה מדויקת. אם חסר לי עוד קצת אני לוקחת ממש טיפות, על מנת שהציפורן לא תהיה עבה. ואיך שזה רטוב אני מתחילה לקחת את הנייר זכוכית, אפילו אם הוא ידבק קצת זה טוב, אני במלא בונה מעל. אתן רואות? תראו את המראה. מה שאני עושה, עכשיו אני סוגרת את זה באבקת אקריל, וכמובן גם אם זה עבה אני במלא משייפת, אבל אני כן שמה אבקת אקריל, אפשר להגיד אפילו בנדיבות. רגע, המצלמה פשוט הפריעה לי. אפשר להגיד שאני שמה אפילו בנדיבות, כי אני לא רוצה בטעות שכשאני אשייף משהו יצא לי. אז לא אכפת לי טיפה לאבות את הציפורן באקווריום, כי מאוד חשוב שאני ארגיש בנוח כשאני משייפת. לפעמים קורה מצב שאני משייפת כי זה מאוד חשוב, אני לא רוצה שהעבודה שלי תתנתק, תתרומם, תישבר. אז לפעמים שאני משייפת אני פתאום רואה שעשיתי חור והורדתי איזה אלמנט או איזה צבע שעשיתי עם אבקת אקריל, אז אני אחרי זה מציירת, עושה משהו בשביל לחסות את החור. אז לכן עדיף תמיד, אני ממליצה תמיד לשים כדורים קצת יותר גדולים, אבל אתן רואות לא בגדול מאוד, אבל קצת יותר למלא, וככה אתן חופשיות בשיוף ולא תחששו שאתן תורידו את הצבע או את האלמנטים ששמתם. במקרה הזה זה אבקת אקריל בגוון יוד ואת הזכוכיות שהנחתי מעל.
אני עובדת טיפה רטוב. אפילו שהזכוכיות לא ממש דבוקות, מספיק שהן טיפה נדבקו לכן להפקת אקריל הרטובה של הניוד, אז הם יושבים ואז אני יכולה ללטף אותם פה עם ההפקה והם לא זזים לי מהמקום. ואני אקח שוב כדור ואני אניח עליהם שלא יצא מצב שאני אשייף אותם. אתן יכולות לראות שאני משייפת בכיף, מדקקת, יש לי עוד גם סתירות כמובן, לעיצוב סופי, אבל אתן רואות אני משייפת ולא פוחדת, זה הכי חשוב. אז תמיד תשימו קצת יותר, ואחר כך תורידו בשיוף, אבל באמת קצת יותר. הכוונה לא לשים הרבה חומר, ואחר כך לשבת שעות ולשייף, לא זאת הכוונה, אלא ממש טיפה יותר, על החומר ששמתם, ואז תראו איזה כיף אני משייפת ולא חוששת. וגם אם מישהי מתחילה בתחום והיא מתנסה בעבודה של אקווריום, לא נורא, אם עשית חור פה בצבע או מחק טיפה את האלמנט, לא נורא, תמיד את יכולה לצייר ליד זה משהו, לתחום את זה, לשים אבן, לחסות את החור, זה ממש ממש לא נורא. אני כבר מתחילה עם הפצירה לעצב, ואני לוקחת את מגי, ומחליקה את הכל, ואם יהיה צורך אני טיפה אעבור עם המכונה, אבל אתן רואות כל השיופים שלי, כולל בפצירות, כולל במכונה, לא נגעתי, לא בצבע ולא באלמנט, הכל חלק.
שלבים, שיבצתי לה קצת אבנים, שמן, וזהו, ותראו מה זה אקווריום. תראו איך נראה אקווריום.